עכשיו עוד פעם ניסיתי מקודם לחזור לישון, והחזירים האלה עוד פעם מפעילים את שבב הסוסיתא שאני מנסה להירדם, גם אתמול בלילה הם הפסיקו לעשות לי זמזומים עוצמתיים במוח במשך היום, רק כל מיני חריטות, כנראה בגלל התלונה הנוספת שלי לשירות ביטחון כללי, בטח עוד יום, יומיים זה יעבור להם, והם יחזרו לעינויים הרגילים, ימח שמם ושם זכרם. בכל מקרה, מהירו אותי בשעה 5:30, בשביל לבצע בי עינויים והתעללויות. הלכתי לישון בסביבות 1 בלילה, זה 4.5 שעות של שינה. 5:30 בבוקר, הכל חשוך וקר, הם מהירו אותי בשביל לבצע בי ניסויים ועינויים והתעללויות. עם מחשמם, לא התעוררתי באופן טבעי. וכשניסיתי לחזור לישון, אז הם עוד פעם עשו את הזמזום הזה. כאילו שאני עוד פעם ירדם לתוך זמזום, ועוד פעם הם יתגנו לי את המוח. עם מחשמם ושם זכרם. אז צריך להבין שהם בחרו להעיר אותי בכוונה תחילה בשעה 5:30 בבוקר יום שישי אחרי 4.5 שעות של שינה, ונאלצתי גם לישון ככה עם המגנט הזה הוא צמוד לגב שלי, הם עושים לי כל הזמן דקירות וגם את הדבר הזה שהם שמו לי בין שק האשכים לפי הטבעת, הם שמו שם איזה גם שבב שכל הזמן עובד, מרגישים את זה, אז גם הם מפעילים אותו, ובעקבות זאת אני צריך להיכנס כל יום איזה, בין איזה 5 ל-10 פעמים בשירותים, לפעמים גם יותר. שלשום או יום לפני כן, לא זוכר, לאחרונה, שלשום או יום לפני כן, הם לא הפעילו את השבב הזה בכלל, אז לא הייתי צריך בכלל להיכנס לשירותים. נכנסתי רק פעם אחת. ובימים שהם מפעילים אותו, אני צריך להיכנס אפילו איזה 10 פעמים, וזה לא מפריע להם. הם ממשיכים. אז ככה זה האיכות של כל השבבים שלהם. גם ברגליים הם עושים לי דקירות. בשבבים שהם שמו לי בכפות רגליים, באצבעות ובכף רגל ימין, ומקפיצים אותי. מקפיצים אותי שאני שוכב במיטה עם דקירות של כאב, ולקח להם מעל איזה 50 שנה להבין שהשבבים האלה לא טובים, ובמשך כל החצי שנה הזאת הייתי נאלץ כל יום לעטוף את הכף רגל שלי בריאות של נייר אלומיניום, וללכת ככה ולעבוד בבנייה ככה. אז לא ידעתי מה לעשות, ניסיתי אפילו להצמיד מגנטים לקצות את האצבעות איפה שהשבבים האלה ממוקמים ועושים דקירות, אבל כשהלכתי המגנטים כזה זזו בין האצבעות וזה עשה כאבים, אז זה היה בלתי אפשרי. ורק אחרי 50 שנה שהם עשו לי מדי יום אולי מאות דקירות באצבעות של הרגליים, מאות, לא עשרות, מאות, מדי יום, רק אחרי 50 שנה וכל הנייר האלומיניום הזה וזה, רק אז הם הפסיקו, הבינו שזה לא עובד טוב, לקח להם 50 שנה, וגם לא לגמרי, עדיין לפעמים הם עושים לי שם דקירות כמעט מדי לילה בלילה, פשוט לא בתדירות גבוהה. לפני כן הם היו עושים לי כל היום וכל הלילה, והם התחילו עם זה, עם הדקירות האלה, כבר באותו יום שהשתחררתי מבית חולים הדסה עין כרם בירושלים, עוד שהיה לי את התחבושות על הרגל, הם כבר התחילו לעשות לי את הדקירות האלה. הם כל כך היו נלהבים לבדוק את השבבים שלהם, אז הרגשתי כבר את הדקירות עוד מתחת לתחבושת. ובהמשך לכל מה שסיפרתי,